לאחר שפרש לגמלאות, עוזי משמש כמרצה, חוקר באוניברסיטת תל אביב, באקדמיה, ופעיל בהנהלת האיגוד הישראלי להנדסת מערכות. הרבה שנות ניסיון באלופ, עם מגוון תפקידים רחב, תיכון מערכות רבות, ביניהן בנייה של לייזרים צבאיים מתקדמים, מערכות לבקרת אש של טנקים, כל טנקי המרכבה לדורותיהם, מערכות מדידה ללא מגע של רכיבים בתהליך יצורם, הרבה פרויקטים וניסיון בהנדסת מערכת. עוזי הקים וניהל את מנהל הנדסת המערכות של החברה, שימש כמהנדס ראשי והיה אחראי לייזום ופיתוח טכנולוגיות חדשות ותכנון האסטרטגיה הטכנולוגית באלופ. עוזי פעל כבר שנים רבות בהנהלת האיגוד הישראלי להנדסת מערכות עם קוזי אייל, שימש בעבר כנשיא האיגוד וקיבל תואר כעמית כבוד של האיגוד. תואר ראשון בהנדסת אלקטרוניקה בהצטיינות יתרה באוניברסיטת בן גוריון באר שבע, ולפני כן הצטיינות יתרה בית ספר להנדסאים של יד סינגלובסקי. יחד עם גורמים בארץ ובחול, עוזי פועל לפיתוח והטמעת שיטות עבודה חדשניות, כגון תהליכים יעילים של אינטגרציה של מערכות מורכבות וניהול סיכונים, אינטגרציה וכן תהליכי פיתוח מהיר שמבוססים על לין ואג'ייל. וכיום עוזי עוסק בהוראת נושא הנדסת מערכות לתלמידי תואר שני עם תזה באוניברסיטת תל אביב. במסגרת זו הוקם גם מכון מחקר שנקרא טאוסרי, שעוזי היה שותף להקמתו יחד עם פרופסור יורם רייך ועוד צוות קטן, סיירת כזאת של מייסדים. הוא מלמד גם במכון הטכנולוגי בחולון, מכללת עזריאלי, תלמידי יזמות טכנולוגית, וכן מרצה אורח בטכניון ומעביר קורסים לתעשיות. עוזי, הבמה שלך. תודה רבה. קודם כל, שאלה מספר אחת, האם רואים אותי? האם רואים את המצגת? רואים גם רואים. השקפים עוברים, אני מקבל. אוקיי, טוב, אז קודם כל שלום, ואני שמח להיות כאן במפגש הזה. אני הכנתי הצעה למעשה שתדבר על שני נושאים. קודם כל, כשאנחנו מדברים על פיתוח פרויקט, על מה אנחנו מדברים? על תכנון תמיכה במחזור החיים של המוצר, ולאחר מכן על נושא של אינטגרציה של מערכות טכנולוגיות. ובואו נתחיל. תמיכה במחזור חיים של מוצר. אז אם אני מסתכל על מהם השלבים, שאנחנו מדברים על תהליכי פיתוח, בתחילה אנחנו מנתחים את הבעיה, מגדירים ציפיות, צרכים ודרישות של לקוח, בהמשך אנחנו מתכננים את המערכת ומגדירים מפרטים, לאחר מכן אנחנו מפרקים את המפרט המערכתי, את המערכת שגיבשנו, פירוק פיזי למרכיבי מערכת, תתי מערכת, מכלולים, ארגזים וכולי, מקיימים את התכן הראשוני, ומסיימים אותו עם סקר PDR, Preliminary Design Review, נכנסים לתכן המפורט, שם הצוות גדל מאוד, מספר דיסציפלינות רב, עוסקים בהורדת סיכונים, בניית דגמים מוקדמים, מכינים את התשתית לייצור הדגמים, ותשתית גם לתמיכה בלקוח בהמשך. נכנסים לייצור ובונים את דגמי הפרוטוטייפ שמייצגים את המוצר הסופי ככל האפשר, ומבצעים עליו אינטגרציה או בדיקות, ובהמשך אנחנו עוברים לייצור. אני כמובן עושה פה קיצור דרסטי של התהליך הארוך. אנחנו צריכים ברגע שמגיעים לייצור של סדרות ראשונות לאשר את היצירות, את היחידות האלה, כדי לראות שהן אכן מתאימות גם לאותן יחידות שהן עברו את הבדיקות של הדגם וכולי, ושמתנהגות באותה צורה או שמייצרים אותן על פי התיעוד שנדרש בפיתוח. בדרך כלל אנחנו מדברים על שלושה סוגי בדיקות. בדיקה אחת נקראת בשם FAI, First Article Inspection, שבה אנחנו בודקים פיזית את הדגמים, ולאחר מכן אנחנו עושים שתי בדיקות של תצורה, בדיקת תצורה פיזית ובדיקת פיזיקל קונפיגוריישן אודיט,
ו-functional configuration audit, כדי לראות שהמוצר אכן מיוצר על פי התיעוד שאליו התכוונו, כדי שנדע שייצור שלנו הדיר, וכל היחידות ייצור אותו דבר. בהמשך אנחנו עוברים לשלב של שימוש ותחזוקת המערכת, שבהם אנחנו צריכים להיערך לצורך תמיכה בלקוחות, להיערך מבחינת תהליכי השיווק, המחירות, תמיכה בלקוחות, תחזוקת המערכת, ציוד בדיקה, חלקי חילוף וכולי. ובאותו שלב אנחנו גם, אם נדרש במשך הזמן, מבצעים שיפורים ושינויים, עד לשלב שבו אנחנו מחליטים שהמערכת כבר יכולה לצאת מהשירות. כמובן שיש פה באדום מה שמסומן כאן בשקף, אנחנו מוציאים את המערכת מהשירות, צריכים להחליט מהם תהליכי הגריטה, מה עושים עם כל הציוד שיש, מה עושים עם כל המערכות שישנן בשטח, מה עושים עם ציוד הבדיקה שלנו וכו' וכו'. סימנטיקה אינטגרציה כמרכז של כל הפעילויות הללו. זאת אומרת, האינטגרציה עומדת במעבר שבין בניית הדגמים לבין תהליך הייצור. ומכאן חשיבותה הגדולה, וחשוב שמנסה אותה נכון, הבעיה באינטגרציה שהוא תהליך שעלול להיות ארוך, ואם לא נתכנן נכון את המערכת, התהליך יהיה מאוד ממושך ומאוד לא כלכלי. לצורך העניין הזה, אנחנו צריכים לתכנן את המערכת בדיקות ובחינתיות. כך שאפשר יהיה לבדוק אותה, אפשר יהיה לבחון אותה, קיום מחברים, נקודות בדיקה, יכולת מחשובית, בילדין טסט וכולי, קיום צבדים שאפשרו לוודא שהמערכת שלנו התקינה, שהמערכות, המרכיבים של המערכת, בערי בדיקה וכולי, וכמובן אנחנו צריכים לבדוק את הבדיקתיות שלה ואת הבחינתיות לאורך כל החיים של המערכת עד להוצאתה מהשירות. נושא של אמינות וזמינות, ברור שאנחנו צריכים לתכן את המערכת כך שהיא תפעל בצורה תקינה, הלקוח לא קונה מערכות שיהיו, ישכבו מקולקלות, ולכן אנחנו צריכים לעשות ניתוחי אמינות, לוודא את הדברים, לוודא את היכולת של המערכת לשמור על אמינות גם בתנאי הסביבה המלאים מחוץ למערכת, ניתוח אמינות מוקדם, שימוש ברכיבים ומרכיבי תכן מוכחים ובדוקים, מזעור מספר רכיבים המכניים הנעים, מזעור מספר המחברים שהם משפיעים חזק ורע על האמינות, ותיחום המערכת בצורה רובוסטית שתאפשר עמידה ביעדי האמינות. תחזוקתיות ושירותיות, אלה דברים שמבטיחים את פעילות המערכת התקינה גם לאחר שהיא עזבה את המפעל את היצרן, זיהוי המרכיבים שנוטים להתבלות מהר, שימוש בתפסנים תפיסיים לתפיסת רכיבים שדורשים שירות, שיהיה קל לעשות את זה, או מינימום ברגים, שימוש בכלי עבודה פשוטים ותקניים, ריכוז הפריטים שדורשים שירות במרכז מספר קטן של מכללים, מתן יכולת בידוד תקלות בעזרת ה-Building Test, מיעוט כיוונים וכיולים, כדי שכשמחליפים חלקים לא נצטרך לבצע או למזער את הכיולים שנדרשים לעשות, והכוונה היא גם לכיולים אלקטרוניים וגם כיולים מכניים. תכנון המערכת כך שרכיבים מוחלפים יהיו במצאי המשתמש, ולכן רצוי להשתמש ברכיבים סטנדרטיים ככל האפשר, ומניעה פיזית של טעויות בהרכבה או בהחלפה על ידי תכנון כזה, שימנע או ימזר את האפשרות לטעות. יצירתיות והרכבתיות, אז פה אפשר לקרוא מה שכתבתי. דבר נוסף, יכולת גידול והתאמה, מכיוון שאנחנו משערים שאנחנו קוראים לנקודת העבודה הנכונה בעת הפיתוח, נקודת העבודה הזאת בהחלט יכולה להשתנות במשך הזמן אצל הלקוחות, אם בגלל שינוי הצרכים, אם בגלל תחרות שבאה מהצדדים,
וכולי, ולכן אנחנו חייבים להבטיח יכולת של התאמת המערכת לצרכים המשתנים, לסביבות המשתנות, שנמצאים אצל הלקוחות, כדי שנוכל, שהלקוחות יוכלו להשתמש בה הרבה שנים ולסביעות רצונם, ולכן חייבים לתכנן את המערכת גם לדברים הללו. בטיחות, אני לא צריך להוסיף מילים, ברור שאנחנו מצפים שהמערכות שלנו יהיו בטיחותיות לגמרי, הקצאת יתירויות לנושאים שדושים אמינות גבוהה, מתן הנחיות למתכננים באותם נושאים רגישים מבחינת בטיחות, לוודא שתקלה בודדת לא תגרום לבעיות בטיחות, וכולי, כל הנושאים האלה הם חלק מתהליך הטכן. גורמי אנוש, לבחון שאנשים מקבלים מערכת שמתאימה לצרכים שלהם מבחינת תצוגה, מבחינת כמויות נתונים, מבחינת סוגי הנתונים שמקבלים בכל מצב ומצב של המערכת, תכנון מסכים ופאנלים להפעלה טבעית, הגבלת משקל המערכת ליכולת נסיעה והובלה, הבנת הצרכים של המשתמשים, של הלקוחות, כדי שהמערכות יתאימו גם לגורמי אנוש שנמצאים שם, יומי פקטורס, תכנון למניעת טעויות בעת הקמת המערכת, נניח שלא יתבלבלו בין הקונקטורים, או זיהוי רכיבים, זיהוי קבלים וכולי, תכנון להקמה פשוטה של המערכת, הן בשדה והן במעבדה לצורך תחזוקה, התאמת כפתורי הפעלה ובקרי הפעלה לצורות שהלקוח יודע, מבין אותם ויכול להשתמש בהם בצורה נוחה, והגנה פיזית על מקומות שעלולים לגרום לתוצאות שיסכנו את המפעיל או את המתחזיקים או את המערכת. והתאמה לאיכות הסביבה, כמו שימוש בחומרים מזוהים, אי שימוש בחומרים רעילים אסורים לשימוש, מינימום שימוש בחומרים, במה שנקרא חומרים מסוכנים, תהליכי ייצור שאינם מרעילים, מינימום אנרגיה או מינימום פליטה מהמערכת שלנו, שימוש במינימום חומרי אריזה שמאפשרים גם מחזור, ומינימום מספר החרקים הנגרטים, במילים אחרות, הבטחת בטיחות וחיי המערכת גם בשלבי הגריטה. עד כאן דיברתי על מאמצי הטכן שצריך לעשות בזמן שמתכנן את המערכת לצורך תמיכה במחזור החיים הכולל של המערכת. בואו נדבר קצת על נושא של אינטגרציה. אז קודם כל אמרנו שהאינטגרציה נמצאת באמצע הדרך. זאת אומרת, אני מגיע משלבים של זיהוי, פתרון, פיתוח, מענה לצרכי לקוח, ואני נמצא עכשיו לפני שאני יוצא אל הייצור, אל התחזוקה ואל השימוש. מכאן החשיבות הרבה של האינטגרציה, והמטרה שלנו היא קודם כל למצוא בעיות לא צפויות, שיכולות להיות נובעות מחוסר ידע, טעויות טכן, הנחות שגויות, חוסר בשלות, אי הבנת הדרישות, השפעות בלתי צפויות וכו'. והדבר הכי חשוב, אנחנו רוצים להוריד את הסיכונים של השימוש והעבודה של המערכת לרמה מינימלית שהלקוחות יכולים להפעיל אותה בביטחון ולקבל את התוצאות, תוצרים של הפעולה שלנו. המאפיינים. קודם כל, התהליך הוא ארוך. האינטגרציה היא ממושכת, ככל שהמערכת יותר מסובכת, ככל שהמערכת יותר מורכבת, ככל שיש סיכונים טכנולוגיים יותר רבים, התהליך יותר ממושך. התהליך הזה מתבצע לקראת סוף תהליך הפיתוח, ולכן כל פיגורי השלבים הקודמים, איך אומרים, באים לידי ביטוי בתהליך האינטגרציה. אם אנחנו רוצים לזכור, תהליך אינטגרציה בדרך כלל הוא לא בא לידי תכנון מאוד מאוד מפורט, ולכן אנחנו הרבה פעמים ככה נוטים לקצר את התכנון של שלב האינטגרציה, ובסופו של דבר אנחנו סופגים את כל הפיגורים כאן. התהליך מורכב לניהול, מרבית האנשים
שמבצעים אינטגרציה כבר עברו לפרויקטים אחרים, אנשי פיתוח, אנשי תכנון, דיסציפלינות וכולי, ושוב אנחנו נדרשים לשירות של מרביתם בזמן אינטגרציה, כי התהליך הוא רב דיסציפלינרי. כשאנחנו פותרים בעיה, לפעמים נגרמת תקלה בלתי ספויה במקומות אחרים. פתרתי בעיה באלקטרוניקה, נוצרה בעיה בתוכנה, פתרתי בעיה במכניקה, נוצרה בעיה באופטיקה וכולי. חוסר הכנה, מחסור בדגמים, מחסור בצבדים, בציודי בדיקה, מחסור בסימולטורים, מחסור בסימולציות, מחסור באמצעי בשינוע, אמצעי שינוע, כוח אדם וכולי, הדברים האלה קורים, ושוב אנחנו חייבים כשמתכננים את תהליך האינטגרציה להיערך למזעור כל הבעיות הללו. והדבר האחרון, התהליך רגיש לסדר הגעת החלקים, לצערנו החלק האחרון תמיד מגיע האחרון, וזאת בעיה קשה מאוד כי הוא מעכב אותנו מפני השלמת התהליכים האלה, וחייבים לתכנן את הדברים כך שבעיות קשות באינטגרציה יהיו אפשריות לפתרון, כאשר החלקים, הלוגיסטיקה של החלקים צריכה להיות כזאת שהם יגיעו הרבה יותר מוקדם מסוף התהליך. מורבים אינטגרציה המון אנשים, אני רושם פה את כולם, אני לא צריך לקרוא אותם, ולכן הדגש פה שלמרות שהתהליך הוא לא לגמרי ברור ולא לגמרי סדור ויש שם הרבה בעיות בלתי צפויות וכל הדברים האלה, חשוב מאוד לנהל אותו ולתת לכל המשתתפים את לוחות הזמנים ואת המטרות של האינטגרציה, כדי שאנשים ידעו מה לעשות מחר בבוקר ומה היעדים שלהם לעוד חודש. כדי לעשות עבודה בצורה מסודרת, המבנה הקלאסי של התהליך הוא בהתחלה כשיוצאים חלקים ראשונים לבדוק אותם, מה שנקרא פה יוניט טסטינג, שהושאל מהתוכנה, אבל הוא מופעל בהחלט גם בחומרה. ביצוע אינטגרציות חלקיות של כל מה שאפשר, וכאשר אנחנו משלימים את כל אינטגרציות חלקיות, אנחנו עושים אינטגרציה של המערכת, כאשר זה בדרך כלל נקרא בשם בדיקת שפיות, לראות שהמערכת עושה מה שמצפים ממנה, שלא קורים שם דברים זרים או מוזרים. בהמשך, בודקים את כל התפקודים של המערכת. אנחנו רוצים לדעת שכל התפקודים אכן מתבצעים, ואין תפקודים זרים שנוצרו במערכת הזאת. בהמשך, בודקים את ביצועי המערכת. אנחנו מבצעים פה למעשה בדיקות, מה שנקרא בדיקות אימות, בודקים את כל ביצועי המערכת והתאמתם למפרטים שבעזרתם תכננו את המערכת הזאת. זאת אומרת, אנחנו רוצים לראות שהמערכת עונה לכל המפרטים ולא עושה דברים שלא מצפים ממנה. דבר לא פשוט. בהמשך אנחנו נכנסים לבדיקות הוכחת כושר, שבה אנחנו בעצם מפעילים או בודקים את כל ביצועי המערכת בכל תחום, בכל מעטפת תנאי הסביבה של המערכת. זה אם את המערכת, בבדיקות הקודמות עשינו בניסויים מעבדתיים, כאן אנחנו כבר בודקים שכל הביצועים, כל התפקודים עובדים בכל תנאי הסביבה, כך שהמערכת לא תיפול ולא תשבוק במקומות שאנחנו לא מצפים. מעבר לכך, אנחנו גם מעמיסים את המערכת ומבצעים בדיקות העמסה. יותר מתח, יותר מסה, יותר רעידות, יותר דאטה, יותר קצב יותר גבוה וכולי, כדי שנדע שהמערכת שלנו היא גם לא מגבלתית ולא תיפול בכל רגע כתוצאה מאיזושהי חריגה קטנה שקרתה אצל הלקוח, לראות שהמערכת שלנו אכן פועלת. והשלב הזה מסיים למעשה את שלב האימות, שבו אנחנו בדקנו שהמערכת שלנו מתאימה לכל המפרטים שכתבנו בצורה מכובדת. אנחנו נכנסים עכשיו לשלב התיקוף, בדרך כלל בהמשך או לקראת סוף שלב האימות, שבו אנחנו רוצים לבדוק את התאמת המערכת לצרכי ציפיות ודרישות הלקוחות. אם קודם היה לנו פעולה טכנית שבה אני רוצה לראות שהמערכת עושה דברים על פי המפרטים, אני רוצה לראות שהמערכת עושה את מה שנדרש על ידי הלקוחות,
הלקוחות מקבלים את תהליך הפעולה שלה בצורה נכונה, בצורה שנוח להם, בצורה שמתאימה להרגליהם, בצורה שמתאימה לקווי הייצור שלהם וכולי, הוא שלב התיקוף. אנחנו בודקים פה את התאמת המערכת לצרכי ציפיות ודרישות הלקוח. ההבדל אגב בין צרכים וציפיות, צרכים הלקוח לא אומר מה הוא רוצה. ציפיות, דרישות כן, ציפיות הלקוח הוא לא אומר, דרישות הוא אומר, ולכן אנחנו צריכים לענות גם לציפיות הלקוח. גם מה שהוא לא אמר, כי בסופו של דבר הפתרון טוב הוא פתרון שעונה לכל ציפיות הלקוחות. עם סיום שלב התיקוף, אנחנו מבצעים בדרך כלל בדיקות קבלה, אם יש לנו לקוח אצל, אז אצל לקוח, אם אין לנו לקוח, אנחנו מנסים לעשות את זה יחד עם לקוחות שאנחנו בחרנו, ובסופו של דבר המערכת מאושרת לשימוש ולייצור, ולעשות את כל הדברים. הבעיה העיקרית בתהליך אינטגרציה זה הממשקים. אנחנו כזכור עושים בדיקות unit testing, בדיקות יחידה, ברגע הראשון האפשרי, ובדרך כלל אם יש באגים מתקנים אותם ואין לנו בעיה. מה שיותר קשה לנו לדבק זה את נושא הממשקים, ואכן מסתבר ש-75% מהתקלות שמתגלות בתהליך אינטגרציה הן תקלות ממשקים, ולכן צריך להתייחס אליהם בצורה מאוד מאוד ראויה. אנחנו משתדלים לשמור על תצורת המערכת כך שהמערכת שתיוצר בסופו של דבר תהיה עם תצורה או תצורות מוגדרות מראש. צריך לקחת בחשבון שבזמן בדיקות האינטגרציה לפעמים אנחנו צריכים לעשות תצורות מערכת נוספות שיכללו למשל מדדי טמפרטורה בכל מיני נקודות קריטיות, או ציוד טלמטריה, או דברים שיאפשרו לנו לעשות בדיקות בתוך המערכת שאינם נדרשים בסופו של דבר על ידי הלקוחות, ולכן אנחנו חייבים פה לנהל תצורות ולתכנן את התצורות כך שיוכלו לבצע תכנון וביצוע אינטגרציה יעיל ואפקטיבי. גישה לאינטגרציה, יש לנו הרבה יותר מגישה אחת. הגישה המקובלת היא הגישה היררכית, זאת אומרת אני בודק בהתחלה מכלולים, אני בודק לאחר מכן תתי מערכת, אני בודק לאחר מערכת, ולאחר מכן אני יכול לבדוק מערכת של מערכות, או כל הדברים האלה, על פי ההיררכיה התפעולית של המערכת שלנו. בדרך כלל זה שלב שאנחנו חייבים לעבור אותו בכל מקרה, כדי לראות שכל המערכת שלנו עובדת בצורת תקינה. אבל זה בהחלט לא השיטה היחידה לבצע אינטגרציה. שיטה נוספת אפשרית היא למשל לבצע אינטגרציה פונקציונלית, תפקודית, באותם מקומות שבהם יש לי סיכונים גבוהים. למשל, אם יש לי במערכת שלי אופטיקה שיש בה סיכונים, אני יכול להרכיב ולבנות ולבדוק בהתחלה חלקי מערכת שמאפשרים בדיקה מערכתית של האופטיקה, ולהוריד את הסיכון על ידי השלמה של אותה בדיקה. אם יש לי בעיות בהספק RF או דברים מסוג זה, אז אני ארכיב את אותם חלקים שקשורים בהפעלת ההספק ה-RF ובזרת ההספק בתדר הגבוה, עושה להם אינטגרציה מוקדמת, ובכך אני מוריד סיכונים. אם יש לי בעיות תוכנה של קצב או השעיות או דברים מסוג זה, אני יכול לבנות את אותם חלקים של המערכת שקשורים באינטגרציה של האזורים המסוכנים, ולהוריד סיכונים, ורק לאחר שהורדנו את כל הסיכונים הפונקציונליים, להיכנס לאינטגרציה היררכית, ועל ידי כך לחסוך הרבה מאוד עבודה, ובעיקר זמן ואיכות. ואני רוצה פה להדגיש נקודה. כשיש לי בעיה באזורים, ברמות אינטגרציה נמוכות, למשל בעיה של כרטיס אלקטרוניקה, אני יכול בתוך שעתיים שלוש לפתור את הבעיה. כשיש לי בעיות חומרה תוכנה, שוב, דרך זמן קצר אני יכול לדבק אותה, אבל אם אני מוצא את הבעיה הזאת לאחר שכבר השלמתי את חומרה תוכנה, לוקח קצת יותר זמן. אם אני מזהה את הבעיה בתוך המרכיב המערכתי, שהיא כבר כולל משובים, פידבקים, וכל מיני תהליכים אחרים, פתרון בעיה כזאת עלול לקחת שבועות. זאת אומרת, אני יכול במקום לפתור בעיה בתוך שעתיים,
לדרש לפתור בעיה שהמשך הפתרון הוא מאוד מאוד ארוך, ולכן כדאי לבצע עבודה ברמות הנמוכות ולבודד כמה שיותר סיכונים, כך שהמערכת שמגיעה בשלבים היותר גבוהים, בשלבים המערכתיים או היותר גבוהים, המערכת תהיה עם הרבה פחות סיכונים, ושוב, לא תמיד אפשר למנוע את הכל, אבל לפחות מה שאפשר למנוע, כדאי וחשוב למנוע כדי לקצר את תהליך האינטגרציה. לצורך זה, קודם כל, כל מרכיב חייב להיבדק בצורה מלאה ככל האפשר. אני קורא לזה לבדוק מרכיבים עד אימה, כולל אם יש לי מרכיב שמבצע תפקוד מסוים, אבל חסרים לו תפקודים מערכתיים, יכול להיות ששווה להשקיע ולבנות סימולטורים שישלימו את התפקודים המערכתיים, כך שאנחנו נבדוק בעצם את היכולת שלנו ואת האינטגרציה באווירה מערכתית, גם כשאני מדבר על פריט ברמה נמוכה, הדבר הזה כדאי, כי זמן הפתרון של בעיות הוא קצר. אם לא נעשה את זה, אנחנו עלולים למצוא את עצמנו נתקלים בבעיות ברמה המערכתית הגבוהה, ואז כאמור, הפתרון הבעיה עלול להיות מאוד מאוד ארוך, מה שמעריך מאוד את זמן האינטגרציה. כל מרכיב, commercial of the shelf, כל מרכיב מסחרי שאנחנו משמשים בו, אנחנו מכירים היטב את הממשקים שלו ואת התפקודים שלו, ואנחנו לא מכירים את המבנה הפנימי, ולכן כשאנחנו באים לבחון ולסוד אינטגרציה של קוץ, חשוב שנעשה את הבדיקה הזאת לעומק ובצורה שמתייחסת לרכיב כמרכיב סיכוני, מרכיב סיכוני, כי בהחלט עלולים להיות מצבים שהיצרן לא התכוון, אנחנו לפעמים חורגים מתנאי הסביבה הנומינליים וכולי, ואם נמצא בעיות שוב ברמות מאוחרות, הדבר הזה יהיה בעייתי, כדאי לעשות את הבדיקות האלה כשאנחנו משתמשים או מתחילים להשתמש ברכיבים האלה כמו FPGA'ים או CPU או דברים מורכבים או מנגנונים מכניים שהם commercial of the shelf, ולוודא שאין בהם סיכונים במרחב הפעולה במעטפת הביצועים של המערכת שלנו. ככל שהמרכיב יותר סיכוני, צריך לבדוק אותו בצורה יותר יסודית, כדי לוודא שהסיכונים האלה לא עוברים הלאה, להשתדל לפחות, ככל שאנחנו עולים ברמת האינטגרציה. לבדוק תוכנת זמן, תוכנת זמן אמיתי, לפני שלובה באלקטרוניקה. לבדוק את האלקטרוניקה לפני שלובה עם התוכנה, אז קל יותר לוודא ולבדוק את הדברים. אם צריך לבצע סימולטורים של תוכנה או סימולטורים של חומרה, אפשר לבצע אותם, זה דבר קל ופשוט. ולבדוק את כל הרכיב, את כל הרכיבים שלנו ברמות הנמוכות ככל האפשר. תוכנית ראשית, אנחנו מתכננים בדרך כלל בראייה מהסוף להתחלה, מה שאני קורא חשיבה מודרכת, או דמיון מודרך. נניח שיש לנו מערכת שכבר אני רוצה לעשות אינטגרציה בשלב התכנון, אני צריך לזהות קודם כל מהם המרכיבים של המערכת שנכנסים לשלב הזה של האינטגרציה, לבדוק מהם האמצעים שנדרשים לצורך האינטגרציה של המערכת, מהם תנאי הסביבה, מהם הסימולטורים של הממשקים וכו' וכו', לראות האם אני יכול לוודא שכל הממשקים החיצוניים של המערכת מקבלים את הדברים הנכונים, גם המכניים, גם האלקטרוניים, גם התוכנה, כל הדברים האלה, ו לאחר מכן, לאחר שסיימתי את החשיבה הלוגית של התהליך הזה, אני הולך אחורה שלב, מהם תתי המערכות שנכנסו למערכת, וחוזר על אותו תהליך של מהם דימוי הסביבה, מהם סימולטורים של ממשקים, מהם התהליכים שנדרשים וכולי, ולאחר שאני מסיים את תתי המערכת שנכנסים למערכת, אני הולך שלב אחורה, מהם המכלולים וכולי וכולי, ובצורה כזאת אני בעצם מנסה לעשות תכנון מפורט של אינטגרציה, רב ככל האפשר, שוב, זה ברמה לא גדולה, זה יכול לקחת יום, יומיים, ולתכנן כך את תהליך האינטגרציה האופטימלי, בהתאם ללוגיקה שרצינו לראות קודם, אם זה בדיקות תפקודיות או בדיקות היררכיות וכו'. בשלב הזה, לאחר שסיימתי את הקטע הראשוני של התוכנה הראשית, של התכנון הראשי, אני הולך עכשיו מהתחלה לסוף ומתכנן באופן מפורט
את הלכי אינטגרציה. תכנון תהליכי האינטגרציה המפורטים עכשיו דנים באיזה ציוד בדיקה אני נדרש להשתמש. האם אני צריך סימולטורים כדי לסמלץ סביבה מערכתית לחלקים או מכלולים או מה שלא יהיה כדי שאוכל לבצע אינטגרציה מלאה ככל האפשר של החלקים שמשתתפים בשלב הזה, ולאחר מכן אני עובר הלאה ובואו נראה את התהליך האיטרטיבי של תכנון אינטגרציה. אנחנו מתייחסים עכשיו לאיזשהו שלב בתוך האינטגרציה, אם זה מכלול או תת מערכת במערכת או מה שלא יהיה, מזהים את המכלולים שלו, מזהים מי אחראי על הספקת הרכיבים, ואנחנו צריכים להניח פה שהרכיבים האלה נבדקו ונמצאו שמישים. לא מספיק לבדוק, צריך לראות גם שהבדיקה הוא שלמה והכל תקין. אני סימנתי פה בצבעים את הדיסציפלינות שאחראיות על הספקת הרכיבים. אנחנו תכף נראה את השימוש היותר רחב של הדבר הזה. בכל מקרה, העיגולים הסגולים במקרה זה, אגב, הצבעים והסימונים לא מחייבים שום דבר שעשות זה איך שרוצים, כולל אפילו כתיבה טקסטואלית, הכל בסדר. העיגולים הסגולים אומרים שהרכיב הזה אחריות להספקתו של הפרויקט. בניגוד נגיד לסימולטורים, שאחריות להספקתם הוא הנדסת מערכת או דיסציפלינה אחרת. אנחנו קובעים מי הדיסציפלינות שמשתמשות, משתתפות באינטגרציה של אותו מכלול, אותו הרמה של אינטגרציה. שוב, משתמשים באותם צבעי קוד. הסיבה שאני משתמש פה בצבעים, כי אני מנסה לא להמיס יתר למידה את הטקסטואליות של הדיאגרמות האלה, אז אפשר לעשות את זה בצבעים. אפשר גם לכתוב שזה אלקטרוניקה, מכניקה ופיזיקה משמשים באינטגרציה הזאת, או כל דבר אחר. צריך לקבוע מי הדיסציפלינה שאחראית על השלב הזה. היא גם אחראית, נגיד, על הכנת התיעוד, והכנת תהליכי האינטגרציה, היא מכינה את זה מראש, ובצורה כזאת, כשאנחנו מגיעים לשם, כבר יש לנו את כל החומר, וכל הציוד, וכל הדברים הללו. אז אם יש לנו סימולטורים שנדרשים, יש לנו תשתיות, אתם רואים את זה מסומן בצהוב, וזה מסופק בדרך כלל על ידי הדיסציפלינה האחרית, או על ידי הנדסת המערכת, הכל תלוי בהתאם לעניין. עכשיו, כשאנחנו מסיימים את התכנון של השלב הזה, אנחנו צריכים להגדיר מהם תנאי הכניסה לשלב הזה ומהם תנאי היציאה. יש תנאי כניסה ויציאה סטנדרטיים. אם ישנם דרישות מיוחדות, והרבה פעמים יש, צריך להגדיר אותם, כדי שנדע שמגיעים לשלב הזה של האינטגרציה, איך אנחנו נכנסים ומתי אנחנו יוצאים. דוגמה. לקחתי כאן דוגמה שמבוססת על תצוגה עילית, מערכת שמראה סימנים לטייס כשהם מושלחים לאינסוף על משטח זכוכית שנמצא לפני הטייס, ובצורה כזאת אפשר להעביר לו מידע רב גם על כמות הדלק ועל הכיוון שהוא טס בו ועל המיקום של התותח והטיל שמכוונים, מה שנקרא פיפר, דברים סוג זה. הטייס רואה אותם על פני הנוף, ובצורה כזאת הוא לא צריך להוריד את הראש מהנוף כדי להפעיל את כל מערכות המטוס. אז יש לנו אינטגרציה מערכתית, המכלולים שנכנסים לאינטגרציה הזאת הם מה שנקרא אופטומקניקל ואלקטרוניק. האופטומקניקל מורכב משני מכלולים, OLU וחלון, window, אותו קומביינר, אותו משטח שעליו רואה הטייס את הנוף. המכלול האלקטרוני כולל את הקונטרול פאנל ואת האלקטרוניקה שמפעילה את החשבונות ואת התצוגות, וכן הלאה וכן הולכים אחורה, לנס אסמבלי, פולדינג מקניזם וכולי, CP, הרכבת, הקרטיסה של ה-CPU, של הקונטרול פאנל, IO, CCA וכולי, כל הדברים האלה אתם רואים
נמצאים תחת דיסציפלינות. הכחולים זה אלקטרוניקה, הצהובים זה מכניקה, הירוקים זה אופטיקה, אדומים זה הנדסת מערכות. עכשיו אנחנו באים לפרט את התכנון הזה, זה התכנון הראשי. אגב, בזמן שעשו את זה, זה באמת לקח יומיים או שלושה לתכנון התוכנית הראשית, כדי שתהיה אופטימלית, ויהיו לנו מינימום קשרים ומינימום הפרעות. אם רכיב מסוים מתקלקל, אפשר להמשיך לעשות את אינטגרציה בכל שאר המסלולים, ואנחנו צריכים לשמור על חופש פעולה, כי תקלות קורות. אני עכשיו ארחיב את התכנון שעוסק במלבן הצהוב הזה. על הכניסות, יש לנו שסי מכני שיש לו כ-1,000 מידות, ולכן יש פה תהליך מסוים שצריך לבדוק אותו היטב עם בעזרת מכונות אוטומטיות וכולי. יש איזשהו כרטיס מאדרבורד שצריך לבדוק אותו לפני שמכניסים אותו להמשך, יש לנו איזשהו כרטיס פילטר ויש לנו כרטיס ממשקים. את המאדרבורד מרכיבים לשסי על ידי מכשירנים. מאחר והמכשיר הזה הוא מכשיר מוטס, אסור למהנדסים לגעת בהרכבה. יש לנו אנשים שהוסמכו להרכבת מערכות מוטסות, ולכן משתתפים פה המכניקה ואלקטרוניקה, ומי שעושה את העבודה ואחראי על התהליך הוא מכשירנות. Development Assembly. בהמשך, יש פה איזושהי אינטגרציה אלקטרונית של שני הכרטיסים, ומכניסים את הכרטיסים האלה, המכשירנים מרכיבים את הכרטיסים האלה לתוך המאדרבורד. עכשיו אנחנו מגיעים פה לאינטגרציה על השולחן של הרבה מאוד מרכיבים, החל מאותו שסי עם המאדרבורד בתוכו, עם כל החלקים. אנחנו פה רוצים להרכיב צג ובקרת הצג לתוך אותה מערכת, ומערכת שעושה ממשקים input-output, וצבד שמפיק את הממשקים הללו. החשיבות של השלב הזה בפיתוח הפרויקט הספציפי היה שהצג כאן היה צג שמעולם לא עשינו קודם, צג LCD, ולכן היה חשוב שנקנה פה צג איזשהו אזרחי, וביצענו אינטגרציה פעם ראשונה בתולדות החברה של צג LCD. לפני זה אוקיי, מכיוון שלאוזי יש בעיות אינטרנט לצערנו, אז אנחנו נקווה שהוא היה ממש לקראת הסוף בכל מקרה, ואנחנו נראה אולי יצליח להצטרף אלינו עוד פעם, ואם לא אנחנו איכשהו נעביר את כל המצגת שלו, הכל כולל הכל. השלב השני היה שלב שלי ממילא, אז אני אמשיך מכאן. אני רק צריך confirmation שרואים את המסך שלי. רואים, אין בעיה. יופי, תודה. מעולה. אז נמשיך מפה. מה שאוזי אמר, כל מילה שלו כמעט, אני מחבר את זה למודול של Team Center בשביל לעשות את כל הדברים שאוזי דיבר עליהם. אנחנו חייבים מערכת, ומערכת שיש לה את כל היכולות האלה. אז אם בהתחלה הוא הזכיר את כל התיכון, עוד לפני שהוא התחיל לדבר על הנדסת מערכת ועל אינטגרציה, אנחנו חייבים לראות שבעצם כל המרכיבים שהוא הזכיר אותם, שזה יצוריות, הרכבתיות, בדיגתיות, כמובן שכל מה שקשור בקומפליינס, סוסטיינביליטי, אנחנו רואים פה בתוך Team Center את כל המרכיבים האלה. יש לנו פה את כל המרכיבים של הדיזיין, של הדוקומנטציה, של הצי המוצר, תהליכים, לתמוך בכל התהליכים שיותר. אנחנו היום מתמקד בניהול דרישות, אבל הוא דיבר הרבה על סרוויס, מה קורה אחרי שהמוצר מגיע לקוח. הוא דיבר על יצוריות ועל על, על בדיקתיות ולהגדיר את כל התהליכים של הייצור, יש לנו את זה בעולם הזה. בקיצור, צריך מערכת בשביל לעשות את כל הדברים האלה, וטים סנטר בעצם זו מערכת שכוללת את הכל. אנחנו מתמקד באיזשהו חלק בנגזרת של היכולות, כי
זה מה שהבטחנו, וזו מטרת, זו מטרת הפגישה. ובעצם אנחנו נכיר קצת את ממשק המשתמש של Team Center, למי שלא יצא לו לראות לאחרונה Team Center, אז אתם תופתעו. הממשק הזה הוא מבוסס ווב לגמרי, כמובן שאין קשר למיקום ההתקנה של המערכת, גם אם המערכת מותקנת בתוך הארגון, ברשתות מסווגות, ברשתות חיצוניות, רוצים להתקין אותה בקלאוד, לא משנה, בסוף משתמש הקצה עובד עם Active Workspace, אנחנו נראה את זה. נדבר כמובן על הנדסת מערכת, על מודלינג בתוך Team Center עם יכולות של Team Center, ואינטגרציה עם מודלינג טול, שנקרא System Modeling Workbench. כמובן שניהול דרישות, חלק בלתי נפרד, ראינו את זה גם במצגת של אוזי, בדיקות, בדיקות, בדיקות ובדיקות וווריפיקציות, חלק חזק מאוד היום מהמערכת, ומעטפת ניהולית של איך אנחנו שולטים בכל העולם הזה, איך אנחנו מגיעים למיילסטון הנכון, עם המידע שצריך, אנחנו יודעים לעשות עם Program Planning, וכמובן מערכת דוחות מאוד מאוד חזקה. תראו, זאת נגיעה עכשיו בכל אחד מהתחומים. כמובן שכל תחום פה זה בין שעתיים לשבוע שלם של אפשרות למצגות ותובנות והסברים, ואנחנו ניגע בזה, וכמובן מי שמעוניין, אנחנו נוכל אחרי זה להרחיב בפגישות פרטניות, ולהרחיב על כל נושא ונושא. עוד דבר חשוב להבין, שאין כל כך, לא, אין בהכרח קשר בין המודולים השונים. זאת אומרת, אם מישהו חושב שניהול דרישות זה משהו שהוא ממש ממש ירצה להרחיב, אז אני לא צריך את כל העולם הזה ביחד, אני תמיד יכול לקחת את הקור של ה-PLM, מה שאנחנו קוראים לו PDM, ולהוסיף לו את כל אחד מהאופציות שאנחנו רואים כאן. סליחה שנייה אחת, פה חזר לאינטרנט עכשיו, אז אני אגזול דקה אחת מזמנך. אז אני אעצור, אני אעצור את השארינג ואני אתן לך לסיים, אוזי, יופי, נהדר שחזרת, רק רגע, תן לי לעצור. רגע אחד. אוקיי, שלך. אני מקווה שרואים את המסע, רגע. עדיין לא, תעשה שייר, דסקטופ. עכשיו רואים? כן. אוקיי, אז אני רק אסיים את זה, כי אני כבר ממש לקראת סוף המצגת, אז אני מתנצל, התנצלות עמוקה, דבר כזה עוד לא קרה לי עד היום, זה תמיד יש פעם ראשונה. אוקיי, אז אנחנו הבנו פה פחות או יותר את התכנון האינטגרציה, הדבר הזה נעשה לפני ה-PDR קצת, כשהיו לנו, ידענו כבר את כל המכלולים של המערכת, ובצורה כזאת יכלנו להתכונן היטב, גם מבחינת ציוד בדיקה, יכלנו כמה צבדים כאלה, וגם מבחינת תהליכי בדיקה וכו' וכו', בסדר הלוגיקה של אינטגרציה, וציוד מסחרי של סימולטורים וכו', בצורה כזאת תכננו את האינטגרציה ועבדה בצורה מדהימה, למרות סיכונים מאוד מאוד גדולים בפרויקט הזה. אז אם אני רוצה לסכם, תהליך אינטגרציה הוא קריטי להצלחת פרויקט, הוא חייב להיות אפקטיבי כדי שיסתיים בכמה שפחות זמן, הוא תהליך מאוד ארוך, הוא לוקח בהרבה מאוד פרויקטים כשליש ממשך הפיתוח, זה כדאי לחסוך שם הרבה, למנוע אינטראקציות מיותרות, להתאים את לוז הפרויקט, לוח הזמנים, ואת תקציב הפרויקט, כך שאפשר לקיים אותו, להתאים את תכנון אינטגרציה לדרישות הפרויקט, לסיכוני אינטגרציה וכו', ראיתם עכשיו איך אפשר לעשות את זה, להקפיד מאוד על ניהול צמוד, ולכן צריך לתכנן, להתכונן, לחזות, להשתמש בכלים, לתכנן מוקדם, לבחור את סוג תהליך אינטגרציה, לתכנן אותו באופן מפורט, לקבוע אחראים, אפילו אחראים שמית, לקבוע מהם התשתיות והתהליכים שנדרשים, להסתמך על תהליך ניהול הסיכונים כדי לתעדף מסלולי אינטגרציה, לעדכן את התכנון לפני שאנחנו עושים לתהליך, ולנהל את התהליך באופן דינמי. זהו זה. בזה פחות או יותר מסתיים את הרצאתי, ושוב אני מתנצל על התקלה שקרתה לי, ואני מקווה שתמשיכו ליהנות מההרצאה של בועז. עוזי, תודה רבה רבה, תמיד יש פעם ראשונה עם התקלות, אבל זה, כולם רגילים לזה עכשיו, או שלנו יש תקלות, או של הילדים בבית, בזום אם נופל האינטרנט,
כולנו עובדים בזה עכשיו לצערנו, והלוואי וזה ייגמר כמה שיותר מהר. משתמש הרבה בזום, דבר כזה עוד לא היה, אבל זה קורה במשפחות הכי טובות. לגמרי. 100%. לגמרי. טוב, לקחתי את השאר, נחזור למצגת. עוזי, אני חיברתי את מה שאתה אמרת, ואמרתי שבשביל לעשות את כל הדברים שדיברת עליהם, אנחנו חייבים כלים. ודבר ראשון שאני רוצה, עברנו על רשימה של נקודות שאנחנו הולכים לעבור היום בקצרה, ודבר ראשון שאני רוצה זה בעצם להציג לכם את בכלל את ממשק המשתמש, ממש שני סרטונים קטנים שתכירו את הממשק, מכיוון שזה ממשק וובי, הוא הופך את המערכת למאוד מאוד נגישה וקלה לכל סוג של משתמש, אתם תראו פה חיפושים כמו באתרי קניות, אתם תראו פה חיפושים כמו ב... וניווטים כמו בגוגל, אתם תראו שהמערכת בעצם הופכת להיות נגישה ומשתמשת בכל הטכנולוגיות הכי חדשות שיש, לא צריך להתקין אפליקציות, מספיק דפדפן, ואז כל מערכת, כמובן מחשב נייד, דסקטופ, טלפונים, כשמדובר בחברות שיש להם, שיש אפשרות להתחבר למערכות שלהם עם טלפונים, מסכי טאץ', אייפדים, הכל עובד, בסך הכל URL, לוגין, ואם אנחנו נסתכל, פה יש לנו משתמש שקוראים לו PET, הוא משתמש מסוג participant, אני אתחיל להריץ את זה, ובעצם אנחנו רואים שיש כאן כל מיני אפליקציות על המסך שלו, היכולת של האפליקציות שהמשתמש רואה נגזרות מהרול שלו, הוא דיזיינר, ומהworkspace שהוא משתמש בו, הפריים השמאלי הזה, הכחול כהה, אני מקווה שזה כחול כהה, תקוע פה רק בשביל המצגת, אבל זה לא, הנה, ככה זה נראה כשהמשתמש עושה לוגין, ואם אני אעצור רגע, אתם רואים שהוא יכול להיכנס לאינבוקס שלו, לעבוד עם תיקיות, יש לו פה saved searches, פרויקטים שהוא עובד איתם, ועוד דברים, אבל מאוד מאוד פשוט, מסודר, המשתמש נכנס, במקרה הזה צריך לחפש משהו ולדווח על תלונת לקוח שהוא קיבל, איזושהי התחממות יתר של מברגה חשמלית. אז המשתמש נכנס ובעצם נגיע לשלב שהוא עושה חיפוש. ותראו כאן, אנחנו מחפשים ומקבלים תוצאות מאוד מאוד מעניינות. דבר ראשון, אני אעצור עוד פעם את הסרטון, אנחנו מחפשים ומוצאים מידע במאפיינים, בטקסט. יש לנו מצד שמאל פילטר שעוזר לנו לסנן את תוצאות החיפוש. יש כאן, תכף תראו, פריוויים, ברגע שנבחר משהו אנחנו נראה פריוויו. ופה מצד שמאל נפתח הדבר הבא שאני רוצה לשתף אתכם איתו. הממשק הזה נותן לנו תמיד פקודות רלוונטיות, תפריטים רלוונטיים למצב שהמשתמש נמצא בו כרגע. זאת אומרת, יש פה מערכת חכמה שלומדת את מה שהמשתמש עושה, וגם את מה שחברי הקבוצה שלו עושים, ובעצם משתמשת בלמידה הזאת בשביל להציע למשתמש את הפקודות הבאות שכנראה הוא יצטרך. בואו ניתן לזה לרוץ. יש פה איזשהו שינוי, המשתמש רוצה לשנות את השיטת חיפוש שהוא עובד, אתם רואים זה מאוד מאוד גמיש ברמת משתמש הקצה, הוא יכול לבחור מה לראות, איזה תוצאות, איזה עמודות, ובהתאם למה שהוא בוחר, המסנן פה השתנה, וברגע שהוא בוחר את אחת מהאופציות, סך התוצאות יורד, כשאנחנו רואים פה עכשיו פריוויו, ככה המשתמש יכול למצוא את מה שהוא רוצה, לסנן את המידע ולמצוא מהר את הדברים שהוא רוצה, אני ארוץ קדימה, עד לשלב שהמשתמש עכשיו מתמקד במסמך שהוא חיפש בשביל לומר שיש לנו איזושהי בעיה בהתחממות ואנחנו רוצים להתייחס אליה, הוא מפעיל פה יכולות של מרקאפ, הסיפור פחות חשוב, מה שחשוב זה שתראו את היכולות של של הכלי, תפריטים שמשתנים דינמית, חיפוש חזק, יכולות מרקאפ, לסדר את המסך ברמת משתמש הקצה, כשכרגע מה שהמשתמש יעשה, הוא יגיד, אוקיי, יש לנו בעיה, אני פותח מה שנקרא problem report, מגדיר את ה-problem report, וילחץ create and submit, וזה ילך downstream למי שצריך לטפל בזה. סוג אחר של משתמש, זה משתמש שכבר הוא דיזיינר, הוא אוסור, הוא עובד עם הרכבות, עובד עם אינטגרציה, הוא הולך עכשיו לתקן את המוצר בהתאם למה שהמשתמש, בהתאם לפרובלם ריפורט שהוא קיבל מפט. אנחנו רואים גם כאן, הוא דיזיינר והוא אוסור כמו שאמרתי, ואנחנו נרוץ קדימה ונראה גם, אני אדלג על הסרטון, הרעיון הוא באמת רק שיהיה לכם היכרות קטנה עם המערכת,
אז אני אעצור שנייה פה, אתם רואים עץ, ככה נראה עץ מוצר עם פריוויים, הפריוויים האלה מגיעים אוטומטית משמירה ממערכות התכן, עוד פעם, מאפיינים, עוד פריוויו, תכף נראה 3D, אנחנו יכולים לראות, אוזי דיבר על קונפיגורציות, יש לנו קונפיגורטור מאוד מאוד חזק בתוך המערכת, שיודע לעשות קונפיגורציות בכל שלב בלייף סייקל של המוצר, קונפיגורציות שונות לעצי מוצר, קונפיגורציות שונות לטובת אינטגרציה, קונפיגורציות שונות של דרישות, אנחנו יודעים לסדר את הדברים, אתם רואים שהמשתמש, ברמת המשתמש, יכול להוסיף עמודה שהוא רוצה לראות, הוא הוסיף אותה לתוך המערכת, אני ארוץ קצת קדימה, עכשיו אנחנו עושים חיפוש לפי פרוקסימיטי, יש פה, אמרנו, חיפושים חזקים, אז המשתמש ביקש מהמערכת, תראה לי את כל מה שקרוב 0.1, אם אני זוכר נכון מה שהיה שם, ובעצם עובד על, על השינוי, כשבסוף, אני ארוץ לסוף, אנחנו כמובן רואים בויזואליזציה את המוצר, עוד נגיעה קטנה כאן, אתם רואים, ככל שהמשתמש עובד, רואים בתוך המערכת את כל השינויים שהוא עושה, כל מחיקה נראית באדום, דברים חדשים שהוא מחליף, גרסאות חדשות בירוק, כמויות, הכל מסומן, כשנגיע פה לסוף התהליך, ומה שהמשתמש עשה הוא בעצם עבד בתוך חבילת שינוי, ואנחנו רואים שכל השינוי הזה עכשיו נשמר, ואם אנחנו דיברנו קודם על, על, על כל הדברים שאוזי התייחס אליהם בהתחלה בתכן, אנחנו כבר ראינו רק עכשיו בכמה דקות האלה עבודה עם חיפושים, עם פריטים, עם, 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 עם מסמכים, עם עצים, ראינו דיסקשן, שיחה עם מרקאפ, ראינו עכשיו חבילת שינויים, פתחנו בעיה, טיפלנו בבעיה, כשהכל מאוד מאוד פשוט, דרך דפדפן, מאוד ויזואלי, עם תפריטים רלוונטיים בכל רגע נתון, בשביל שהחיים של, של המשתמש יהיו הכי קלים שאפשר. אז עד כאן, זו הייתה מין סקירה קטנה, באמת אני יכול, אנחנו באמת עושים עוד וובינר בתקופה הקרובה, שמדבר על היכולות של Active Workspace, כל מה שראינו עכשיו, אבל הרבה יותר לעומק, עם הרבה יותר דוגמאות, אם זה מעניין אתכם, אתם יכולים להצטרף ולראות את כל, את כל החבילה שהממשק משתמש הזה בעצם מציע, מאוד מאוד כיף לעבוד עם זה. אם נדבר קצת על עולם הנדסת המערכת, אמרנו, זוכרים את המטריצה בהתחלה, שאנחנו הולכים לדבר על, על System Engineering וגם על Requirement מהמטריצה, ויותר, כי בעצם זאת מערכת PLM, ואנחנו את הדברים האלה תמיד רוצים לחבר ולנהל בתוך אותה מערכת. אנחנו מדברים היום על Data Silos, אנחנו רואים ארגונים שמנהלים את הדרישות שלהם במערכת X, או ב-Word וב-Excel, אנחנו רואים ניהול של הנדסת מערכת בכלי מודלינג מנותקים, או בדיאגרמות של ויז'יו, או בגיפים, או כל מיני פטנטים כאלה בשביל ליצור את הדיאגרמות, אנחנו רואים את העצים, את המידע שמגיע ממערכות הקאד השונות, מנוהלות, מערכות הקאד, בפייל סיסטם, או בתוך כבר מערכת PLM, אנחנו רואים סימולציות, הדברים מנוהלים בגדול כולם בדאטה סיילוס נפרדים, או חלקם באיזשהו מערכת אחת, אבל אם רוצים פתרון אחיד שמשלב את הכל, אנחנו בעצם מסתכלים על Team Center, שיודע לתת לנו ויואים שונים של כל הדיסציפלינות השונות, כל הדומיינים השונים, בתוך מערכת אחת, עם Trace Links, הכל מחובר, המידע ממופה, ובעצם אנחנו רואים מתוך אותה מערכת את ה-Requirement View, Design View, Analysis, Simulation View ו-System Views. אז זה הרעיון, זה ה-reasoning להכניס מערכת אחת שיודעת להכיל בתוכה את הכל, אנחנו תכף נראה עוד הרבה דוגמאות מדוע כדאי לנו להשתמש במערכת אחת, כשעובדים עם Team Center בעצם הכל מאוחד ומנוהל בתוך המערכת. אם אנחנו נרד רגע לעולם הדרישות באופן ספציפי, אנחנו מדברים על multi-domain requirement שמגיע מכל הדיסציפלינות, אנחנו רוצים ל-Vehicle Dynamics, רק לדרישות שמטפלות ב-Vehicle Dynamics, יש לנו Performance Requirement ו-Integration, שאוזי דיבר עליו הרבה, על Integration Requirements, וה-Requirements מהדיסציפלינות השונות, Electrical, Software, Mechanical, Manufacturing, בתוך Team Center, אנחנו תכף נראה גם כן דוגמה של זה, אנחנו רואים מבט אחוד, דרך אחרת להסתכל על זה,
זה שכל העץ האחוד של הדרישות יושב במרכז, כל הדיסציפלינות השונות יושבות כאן מסביב, תורמות את חלקן, מנהלות את מה שהן צריכות לנהל לבד, אבל זה מקושר ומחובר, וכשזה מקושר ומחובר אני מקבל end-to-end traceability. אני יכול עכשיו להריץ דוחות ולדעת אם אני עמדתי בכל הדרישות, אם כל הטסטים עברו כמו שצריך, כן או לא, אם אין לי דרישות שנותרו יתומות. בעצם יש לנו אפשרות לדעת מה קורה במערכת אחודה עם דאטאבייס אחד. כמובן שגם עוזי דיבר רבות על טסטינג, אנחנו רוצים יכולת להגדיר דרישות בתוך המערכת, אנחנו רוצים מעטפת ניהולית לכל אפשרות להגדיר מיילסטונס בפרוגרם שלנו, זאת אומרת, בתוך טים סנטר היום אנחנו יכולים להגדיר גם את הפרוגרמה, להגדיר לה מיילסטונס שונים, ועם איזה דרישות אני צריך להגיע למיילסטון, עם איזה בדיקות אני צריך להגיע, איזה מסמכים, לזה קוראים פרוגרם פלנינג, אז זה requirement management, פרוגרם פלנינג, בעצם פה אני מחבר את הדרישות, את ה-validation request שלי, למיילסטונים השונים, אני רוצה להריץ ולידציות, ממש לעשות טסטינג, גם בתוך המערכת, או בעזרת כלים, כלי סימולציה חיצוניים, אבל דיווח לתוך המערכת. אני רוצה לעשות מוניטורינג על כל התהליך הזה, לראות דוחות, ולא סתם דוחות, דוחות מתוחכמים, שכשאני אלחץ על הפאי צ'ארט, או על העמודה, אני אוכל לעשות דריל דאון, ולהגיע עד לרמת ממש הדרישה, או הבדיקה, או האובייקט שמחובר לשם, ולקבל פידבק וחוזר חלילה. כשאנחנו מדברים ספציפית על כתיבה והכנה של דרישות, אנחנו רוצים יכולות חזקות גם כן. קודם כל, הרבה ארגונים אומרים, אני מקבל את הדרישות, אין לי מי לדבר. הלקוח שלי נתן לי את הדרישה, הוא לא מוכן לשנות פיפס בשיטה שהוא כתב בה את הדרישות. אני עכשיו צריך לפרק את זה, להכניס את זה למערכת, עובדים עם אקסלים, עובדים עם וורדים, כל מיני פטנטים כאלה. אני רוצה יכולת גם לשאוב, מה שנקרא אימפורט של ספסיפיקיישן, זה תוך המערכת, וגם ליצור עם אדיטור חזק, import specification, create specification, לעבוד עם author requirement specification, עם מערכת חזקה, עם טבלאות, עם תמונות, עם נוסחאות, עם כל מה שאני צריך בשביל לעשות requirements authoring כמו שצריך. אני רוצה אפשרות לדבר על ה-requirement האלה עם שותפים שלי לעבודה, אני רוצה להריץ על זה עבודה, discussion עם comments, אני רוצה שתהיה לי את האופציה להוציא ל-word ול-excel ולהחזיר בחזרה בתהליך העבודה. כמובן שאנחנו חייבים לראות את כל ההיסטוריה של השינויים, מבחינתנו דרישה שמנוהלת פה בתוך המערכת, היא ID וגרסה מנועה לכל דבר, כל שינוי, כל פיפס, אני רואה, הכל אוטומטית נצבר על ידי המערכת. עשיתי כבר עץ דרישות במוצר מסוים, ואני רוצה עכשיו להשתמש בו במוצר אחר, או בנגזרת למוצר דומה, אני רוצה לעשות ריוז של הדרישות, גם את זה אנחנו יכולים לעשות, וליצור את כל הטרייסביליטי, אמרנו, הכל יושב בתוך אותה מערכת, end-to-end טרייסביליטי, אנחנו רוצים שיהיה לנו כלים, אז יש אפשרות לעשות טרייס ידני בין שני אובייקטים, וכמובן לעבוד עם איזושהי מטריצה, ועכשיו בואו נראה דוגמאות. אז בדוגמה הראשונה נראה לכם איך נראית דיאגרמה שלמה של RFLP, מה שאנחנו קוראים, יש לנו פה איזשהו fuel economy, שהוא חלק מהרבה מאוד מוצרים, אני לוחץ על where use ורואה את כל המוצרים שה-fuel economy הוא חלק מהם, ננתח אותו באוריינטציה של הפוליס קרוזר, אני בוחר אותו, אני לא אריץ את הכל, אני רק אעביר לכם את הקונספט, ואני חושב שזה יהיה מאוד מאוד ברור, אני יכול לראות integration area שונים, אוקיי? אני יכול לראות את כל ה-RFLP, אני אעצור רגע את הסרטון, בעצם יש לי פה את כל המידע, את כל ה-RFLP, את ה-requirement, את ה-functions, את ה-logical architecture, את ה-physical architecture של הפוליס קרוזר הזה, ואני יכול לעשות navigation ולהגיע לאזורים הרלוונטיים, נראה דוגמאות של זה גם בהמשך. אבל אם אנחנו רוצים רגע להישאר ב-i-level, איך אנחנו רואים דיאגרמה של כל הרכיבים של ה-RFLP בתוך המערכת? אנחנו בעצם רואים את זה על ידי שימוש בטאב של הארכיטקטורה. כשאני מסתכל על הטאב של הארכיטקטורה, אני בעצם בוחר להציג את הדרישה העילית, ואז אני רואה שאני יכול לעשות drill down ולפתוח עוד ועוד דרישות ולראות את הקשרים ביניהם. אנחנו רואים כאן שכבה נוספת של דרישות, ואם אנחנו נתמקד
פאוורטריין קולינג, אנחנו רואים פונקשן שקשור אליה, ופה יש עוד חמש קומפוננטות שהן במקרה הזה ייצוג לוגי של המערכת, וככה אנחנו בעצם יכולים בתוך טים סנטר ליצור את האובייקטים השונים, את כל ה-RFLP, בנוסף להדליק ולידציות שרלוונטיות לכל אחד מהבילדינג בלוקס האלה, להדליק DFMEA, לראות attachments שקשורים לכל קומפוננטה וקומפוננטה, ובעצם לתחקר את כל הארכיטקטורה של הסיסטם או של הסאב-סיסטם, כשתמיד אנחנו יכולים ללכת ולתחקר את אחת מהקוביות באופן יותר פרטני, כמו שנראה תכף, לראות איזה שהם attachments ומידע שקשור אליה. אז אם אני לוחץ על ה-information, אני רואה כאן כמובן מידע נוסף, ואני יכול לפתוח את ה-viewer. אתם רואים, אני יושב בנקודה אחת, ומתחקר מערכת שלמה מאזור אחד על ידי שימוש בטאבים. התפריטים פה הם דינמיים, הם מציגים לי רק את מה שאני רוצה, נרוץ קדימה, הבנו שאפשר לפתוח attachments. עכשיו אני הולך ומחפש חלק פיזי. יש לי גם, אני אעצור שנייה, יש לי כאן ייצוג JT שהגיע משמירה אוטומטית ממערכות טיבם ספציפיות או בעבודה עם מולטיקאד. זה פורמט שהוא קל, אני יכול לראות אותו. בעצם מאחוריו יש פריט אמיתי שעשו לו דיזיין באיזושהי מערכת טיבם. ובעצם אני יכול עכשיו, אחרי שראיתי והבנתי שזה מה שאני באמת מחפש, לקחת את החלק הזה, לחזור איתו לארכיטקטורה ולחבר אותו למקום הנכון בתצורה שאני עכשיו רוצה לתחקר. דבר נוסף, אנחנו רוצים שיהיה לנו קל לעבוד, הרי יש פה באמת קשרים וקשרים על קשרים, אנחנו תמיד יכולים לבודד ולהתחיל מרמה של איזשהו סאב-סיסטם, כמו שעכשיו נכנסנו לאזור מסוים בפוליס קרוזר, לתחקר את הפיול אקונומי. העניין הוא שאנחנו רוצים שיהיה לנו גם יכולת לסנן את המסך, וזה מה שאנחנו רואים עכשיו, אנחנו מכבים את מה שאנחנו לא רוצים לראות, נשארים רק עם מה שאנחנו כן רוצים לראות, ובצורה כזאת, תכף תראו, אני מסדר את זה באוריינטציה שלי נוח להסתכל עליה, והדבר נוסף, אתם תראו שלכל לינק פה יש, הוא מסוג של, לינק מסוג של אינפורמציה, לינק מסוג שמתאר מעבר אנרגיה, לינק מסוג של קשר פיזי, זאת אומרת, אנחנו יכולים לחבות ולהדליק את כל המערך הזה, הכל יושב בתוך אותה מערכת, ונותן לנו את התחקור המלא של הקשרים בין הרכיבים. זה היה בעזרת יכולות, זה היה בעצם ארכיטקטורה בעזרת יכולות של טים סנטר עם מודול שנקרא סיסטם אינג'ינירינג, זה לא ממש משנה. יש יכולת לעבוד עם מערכת יותר חזקה, מערכת שנועדה לעולם המידול, נקרא סיסטם מודולינג וורקבנץ'. נראה רגע איך זה עובד, אבל זה לא ממש משנה הקליקים פה כרגע, מה שמשנה זה להבין את הקונספט, שיש לי פה כלי מאוד מאוד חזק שמאחוריו יוצר CSML, ובמקרה הזה אנחנו רואים שאנחנו מוסיפים פה בילדינג בלוק של תמיכה שה-collision detection יזהה שאני גם לא צריך לפגוע ברוכבי אופניים, אבל הרעיון הוא מעבר לזה, ללחוץ על הכפתורים זה לא משנה, מה שמשנה זה להבין שיש פה כלי ייעודי למידול, שעושה שימוש במתודולוגיה של ארקדיה ובכלי שקוראים לו קפלה, פשוט לקחו את המתודולוגיה, שעוזרת לנו לבנות את כל ה-Operational Analysis, Functional, Non-Functional Needs, Logical Architecture, Physical Architecture אפשר לעשות גם בתוך הכלי, כשעובדים עם Team Center, אז ה-Physical Architecture בעצם תיווצר בתוך Team Center, ואנחנו בעצם יכולים לעבור פה מין Workflow כזה, שיעזור לנו למדל את המערכות שלנו, הכלי הזה בעצם מפשט את ה-CSML שהוא יחסית מורכב, יש בו הרבה מידע שלפחות לפי מי שיצר את ה-System Modeling Workbench, מידע שהוא רעש למהנדסי המערכת, אז פשוט לקחו, הבנו את הכל בצורה מאוד מאוד יפה עם המתודולוגיה של ארקדיה, וכמובן שיש פה אינטגרציה חזקה מאוד לטים סנטר, אז בסוף אנחנו מקבלים את הדיאגרמה, יש אינטגרציה מלאה, הדיאגרמה תיווצר ואת הנוהל בתוך טים סנטר ואני אוכל לקשור אותה לדברים נוספים. אז יש לנו פה שתי אופציות של כלים להנדסת מערכת, טים סנטר בלבד,
וטים סנטר בנוסף לסיסטם מודולינג וורקבנץ'. כשאנחנו מדברים על ניהול דרישות, בואו נראה דוגמה, אנחנו רוצים לעבוד עם, אמרנו, עם אדיטור מאוד מאוד חזק, שנותן לנו יכולות אדיטינג, אני לא אדגים פה את יכולות האדיטינג, מה שכן, אבל תראו את כל הפונקציונליות שיש פה בסרגלי הכלים, הדבר הזה יודע באמת לעשות כל מה שצריך לטובת ניהול דרישות. אם פעם היינו במצב שמשתמשים, היו בוחנים כלים כאלה ואומרים, עזוב, אני מעדיף לעבוד בוורד או באקסל, היום הכלי, ובוודאי שהיכולת לקשור אחרי זה דאונסטרים את כל מה שצריך, אפסטרים ודאונסטרים, אבל אם אנחנו אפילו נדבר רק על הכלי עצמו, הוא מאוד מאוד חזק בקטע של ניהול דרישות, ומה שעכשיו אני מראה פה זה איך אנחנו רואים שיש טרייס לינקס, זה בעצם לא דרישות בהיררכיה של עץ הדרישות, זה איזושהי פונקציה או בדיקה או סאבסיסטם, בילדינג בלוק של סיסטם, סיסטם בלוק שקשור חיצונית, הוא לא חלק מההיררכיה הזאת, אנחנו תמיד רואים את זה מתוך הדרישה, כשכמובן אפשר להוסיף אחד כזה חדש, ואפשר גם בעולם הדרישות עצמם להוסיף דרישת אח או דרישת בן לדרישה עצמה שאני עובד עליה, יש פה אסוציאטיביות מלאה בין העץ והדרישה שאני מסתכל עליה, אם אני אלחץ כאן על הכותרת, הוא יסמן את המקום הנכון בעץ, אם אני אלחץ על העץ, הוא יסמן לי את הדרישה ממש יזוז למקום הנכון, זאת אומרת שאפשר לנווט פה מהר מאוד, מכל כיוון לכל כיוון ולהתמצא. מה שאנחנו רואים עכשיו זה יצירה של טרייסלינק, בחרתי משהו, הוא הסטארט, אני הולך לדברים, לדרישה אחרת שנמצאת פה, בוחר אותה ולוחץ end, ובעצם יוצר טרייסלינק חדש, אנחנו נראה, אני ארוץ קצת קדימה, אנחנו רואים עכשיו שיש פה חמישה טרייסלינקס, והפארק אסיסט, whatever, התווסף לרשימה. עוד דבר שהזכרתי קודם, ואנחנו רוצים להתעכב עליו לשנייה, זה היכולת לתת comments, אני רואה פה איזשהו טקסט, אני חושב שצריך מידע נוסף, אני לא שולח אימיילים, וואטסאפים, מתקשר, מסביר ועושה דברים שילכו לי לאיבוד. אני בתוך המערכת נותן קומנט, הקומנט הזה הולך דרך מנגנון של נוטיפיקיישן ומגיע לאנשים הנכונים, אפשר להגיב עליו ולעשות פה דיסקשן. כמו שראיתם בהתחלה את פט נותן מרקאפ על הקונטנט של ה-PDF בגלל שהדריל התחמם, אותו דבר כאן אנחנו יכולים לעשות דיסקשן כזה. Trace links, אמרנו, אפשר לעשות אחד אחד וראינו, אבל אפשר גם לקחת עץ שלם של complete vehicle system, עם הסאב-סיסטם שלו, לקחת את ה-safety requirement, ובעצם לבחור את שני הראשי עצים האלה, לפתוח אותם במטריצה, זה נקרא trace link matrix, אני עושה מין ad-hoc כזאת, לפני שאני שומר אותה אפילו, אני רוצה לשחק איתה, להגדיר כל מיני דברים, ואז אם אני אהיה מרוצה מהתוצאה, אני אשמור אותה ואני אפיץ אותה, אם צריך, אז בעצם כבר זה די self-explanatory, כל צומת פה שאני אבחר, אני יכול להגדיר את הטרייס לינק, אפשר לעשות פה גם דברים הרבה יותר מתוחכמים, להעתיק ממש את תוכן של עמודה שלמה, אם אני ממילא רוצה לשכפל את כל המיקומים לעמודה ליד, לעשות פה עוד כל מיני פטנטים כאלה יפים, אפשר לעשות drill down פה בתוך, לרדת מכאן למטה וכולי. אז בעצם, אנחנו שומרים עכשיו את הטרייס לינק, ויכולים גם להדפיס אותה או לשלוח אותה הלאה. אוקיי, עבודה עם פרמטרים. בשביל שדרישות לא יהיו מתות, אני מתכוון לתוכן של הדרישה, אנחנו רוצים יכולת להגדיר פרמטרים. במקום שהנתון הזה, ה-relative velocity הזה יהיה hard-coded, ואני כל פעם צריך לכתוב אותו מחדש, אני רוצה לעבוד עם מה שקוראים לו היום parameters בתוך המערכת, ובואו נראה דוגמה איך זה מתבצע. אני פותח חלון של פרמטרים, יש פה אובייקט כזה, כמו שיש פריט, וכמו שיש מסמך, וכמו שיש סיסטם, וכמו שיש דרישה, יש גם פרמטר. אז אנחנו רואים פה למטה את הפרמטרים, אני הולך עכשיו להחליף את הטקסט היבש הזה בפרמטר שהוא חלק מהמערכת, אני בעצם בוחר פרמטר מוכן כבר, שאפשר גם לעשות on the fly, במקרה הזה החליטו לעבוד עם פרמטרים מוגדרים, משוחררים, להתייחס אליהם
בצורה רצינית וממושמעת בתוך המערכת, ויש לו הגדרה ראשונית, אנחנו תומכים בכל הדאטה טייפים, אתם רואים, הדאטה טייפ של הפרמטר הזה הוא דאבל, אבל כל מה שמכירים מעולם התכנות קיים פה, כשעכשיו אני עורך את הפרמטר הזה ומגדיר אותו שהוא יהיה רלוונטי לדרישה הספציפית שאני עושה כאן כרגע. הפרמטרים האלה הם מאוד מאוד חשובים, כי אני בעצם הולך להשתמש בהם אחרי זה גם בבדיקות, אוקיי? שאני הולך לעשות validation request, אני אשתמש בפרמטרים האלה, אבל בואו נחזור רגע לדוגמה הזאת, אתם רואים שמיליתי את הפרמטר, יש לי כאן את ה-relative velocity, הנה הוא כאן, הנה הנתונים שמיליתי, ובעצם יצרתי עכשיו משהו דינמי שאני יכול להשתמש בו עוד ועוד ועוד, אנחנו נראה דוגמה על איך אנחנו עושים בו את השימוש. אני אדלג על החלק הזה, כי אנחנו מתחילים לחרוג בזמן. משהו חשוב, כל הנושא של end-to-end traceability, אם אני אחראי לכתוב איזשהו function ודרישה שהגדירה אותו, משתנה, אני רוצה לקבל אינדיקציה על זה, אז אני אחסוך את כל הסרטון, אני אלך ישר למקום שבו אני רואה, פה משנים את הדרישה, מצד שמאל ומצד ימין, היוזר שאחראי על הפונקשנס, הולך לקבל לתוך האינבוקס שלו, אינדיקציה שהוא צריך לבדוק משהו, אני רץ קדימה, אוקיי, אז הנה, הוא קיבל כאן אינדיקציה שהוא צריך לעשות review suspect, ובעצם כשאני פותח את זה, אני רואה את השינוי שעשו בדרישה שהיא קשורה אליי, רלוונטית אליי, כי היא משנה, היא משפיעה על העבודה שלי, ואז אני מחליט אם לאשר או להכחיש. במקרה הזה, היוזר אומר סבבה ואומר אפרוב. אז נקודה חשובה, זה נמצא במערכות אחרות של ניהול דרישות שאתם בטח מכירים, חשוב להבין שזה גם חלק מהאופרינג פה. Validation planning. אנחנו רוצים עכשיו לקחת את הפרמטרים שהגדרנו, לבקש עכשיו בכל השלבים של הבדיקות הרלוונטיים, לקחת ונגזרת של הפרמטרים האלה, יש לי פרמטר על הדרישה, זה מגדיר מה צריך להיות. עכשיו אני רוצה לעשות בדיקות ולדווח מה אני רואה בפועל, אנחנו יכולים בעצם לקחת את זה עוד ועוד ועוד פעמים, וזה אחד מהסיבות ששווה להשתמש בפרמטרים, ובעצם לדווח לתוכם. אז אם אני עכשיו מסתכל על הבייסיקליסט שלנו, אתם זוכרים שהוספנו מקודם, שרצינו לוודא שאנחנו לא פוגעים בו, אנחנו מסתכלים על איזושהי דרישה, אם אני אחזור שנייה אחורה, איזושהי דרישה עם כל הקונטנט של הדרישה, זוכרים שאמרתי שאנחנו עושים מפינג ומציגים את כל הפונקשנס, הרגוליישנס, היה פה סימוליישנס, אם אני לא טועה למעלה, היה סיסטם requirements, כל החבילה שרלוונטית לדרישה הזאת, ואנחנו יודעים לעשות את זה מכל כיוון לכל כיוון, דרך המפינג, ועכשיו אנחנו בעצם ניצור analysis request, אנחנו רוצים לקחת את הפרמטרים האלה ואת המידע הנוסף, ובעצם ליצור בקשה ל-analysis, לעשות בדיקות, verification, אז מראים לנו פה את החבילה, נרוץ קדימה, הנה היצירה של האנליסיס ריקווסט, אני יוצר אותו, כמובן שהכל פה מנועל ID וגרסאות וניתן לשינוי, בעצם עכשיו אנחנו רואים כאן את החבילה שנוצרה לנו של האנליסיס ריקווסט, עם כל המידע הרלוונטי לטובת היישום של הבדיקות, וכשאני עושה בדיקות, אני כמובן יכול לדווח לתוכם, start edit, עשיתי את הבדיקה, כמובן את השלב של הבדיקה ובמה השתמשתי אני לא מראה פה, אבל תכף תראו שזה גם יכול להיות אוטומטי ולהגיע אוטומטי ממערכת טיבן, לדוגמה מ-NX. אוקיי, אז אני ארוץ קדימה, הרעיון ברור. עכשיו אני יכול לראות שיש לי כאן הרבה סטאדיז, אני לא כפו בבדיקה אחת, אני פשוט יכול לקחת עוד ועוד פעמים את החבילה ולבדוק, כשזה גם יתחבר לפרוגרם פלנינג שהזכרתי בהתחלה. אנחנו, הסטייג' שלנו, הפייז שאנחנו נמצאים בו עכשיו, אנחנו חלק מ-plan level events, כשאנחנו כרגע בפיזיקל דיזיין קונספט, וכל מה שעשינו עכשיו היה לטובת הפיזיקל דיזיין קונספט. אתם זוכרים שדיברנו על הפרוגרם פלנינג בהתחלה, אני רוצה להגיע מוכן עם כל ה-deliverables שלי, לעמוד בכל הדרישות, לבדוק את כל או לפחות לדעת מה מצבי, אז ככה נראה הפרוגרם פלן. אני אעצור אותו רגע, יש לי פייזים שונים, יש לי תוכנית שלמה לפי קווטרים, דרך אגב אפשר לעשות drill down, להיכנס לתוך החודש, לתוך השבועות, להגיע לרזולוציות, לנהל פה בכלל גאנטים,
סקייג'ואל מנג'ר, מערכת לניהול פרויקטים שתגדיר פה משימות שונות, אבל אם אנחנו רגע ב-I level, אז יש לי את התוכנית הכללית, את הפייזים, את הפייזז השונים, יש לי את המיילסטונים, אנחנו קוראים להם איבנטים, ואתם רואים פה למעלה, כל העבודה של ניהול סיכונים, opportunities, issues, deliverables, כל דבר שצריך להשלים בכדי להגיע מוכנים למיילסטון הזה, או לפחות לקבל אינדיקציה של מה מצבנו, קשור למיילסטון הרלוונטי. אז בואו נמשיך רגע לראות ונראה דוגמה. פה אנחנו לוחצים על האיבנט הזה, ואנחנו רואים את כל חבילת הניצור. אתם רואים, זה הפיזיקל דיזיין קונספט, כל הדליברבלס שלו, שכרגע אנחנו רואים את האנליסיס ריקווסט רוויז'נס. אותו דבר, ממש בקצרה מ-NX, אנחנו רואים את הפרמטרים בתוך מערכת הטיבאם, כשדברים שאנחנו נעשה בתוך NX, אני ארוץ קדימה, דברים שאני עושה כאן, מדידות, הדברים נכנסים אוטומטית לתוך, כמובן בתוך NX זה קורה, אבל אתם רואים כאן את הפרמטרים שהגיעו מהאינטגרציה עם Team Center, אתם רואים את הפורמולה שהם עובדים לפיהם, ואתם תראו גם תכף את התוצאות שחזרו לתוך Team Center. זאת אומרת, יש לנו פה אינטגרציה מלאה, דרך אגב, אולי עוד מילה אחת על מה שאנחנו רואים פה, אנחנו היום לוקחים את ממשק המשתמש של Team Center, את ה-Active Workspace המדובר, ומכניסים אותו embedded לתוך מערכות טיבאם. זאת אומרת, כמו שאתם רואים כאן על NX, אנחנו יודעים להכניס את הדפדפן הפשוט הזה לתוך כל מערכת טיבאם שאתם מכירים היום, המסחריות המובילות. נעבור הלאה ל-continuous monitoring, אז בעצם אמרנו שאנחנו רוצים את ה-program planning, ואנחנו גם רוצים לראות דוחות. אז אם אנחנו נתחיל פה רגע ממה שכבר ראינו, אנחנו מסתכלים על איזשהו milestone ספציפי, על event ב-Q רלוונטי, אנחנו רואים את כל ה-analysis request שלו, הנה ה-physical prototype שאנחנו צריכים להגיע אליו עם כל ה-deliverables שלו, ובעצם אנחנו עכשיו רוצים להפיק דוח מעל כל הפרוגרם הזה. אם אנחנו נבחר לראות את הריפורט, אז אנחנו רואים כאן Verification Plan and Result, זה משתמש במערכת BI, אמרנו בהתחלה גם כן Reports and Analytics, בעצם מה שיש פה זה מערכת Business Intelligence, כרגע היא ממוקדת בעולם הזה של וריפיקציה, ואנחנו יודעים לעשות דוחות כאלה על כל Team Center, על כל הרבדים שלו, כל המטריצה שראינו בהתחלה, אנחנו יכולים לקחת ולהשתמש במנגנון הזה בשביל להציג דשבורדים כאלה, ומה שיפה בו זה שהוא לא מנותק מהמציאות, הוא חי. זאת אומרת, אם אני, קודם כל יש לו יכולות מגניבות משל עצמו, אם אני רוצה לראות פה עכשיו פר מיילסטון, אתם רואים, יש לי פה אינדיקציות על מה authoring, submitted, completed, pass, fail, no result, אם אני לוחץ על עמודה, אני עושה בעצם drill down לרמת העמודה, ואני רואה את הנתונים של העמודה הספציפית, אני רואה גם כאן טקסטואלית מה עבר ומה נכשל, עמודות שאני בוחר להציג, וכמובן אני יכול לרדת לרמת, ללחוץ על הלינק ולרדת לרמת ה-analysis request הספציפי, ולראות ממש את התוצאות, את כל ה-system of interest, את כל המידע שעבדתי עליו ורלוונטי, ובעזרתו בעצם הגעתי למה שהגעתי כרגע, הכל מחובר וזמין בתוך מערכת אחת אחודה, בתוך Team Center. אז אלו הם הדברים עד כה. תודה רבה לכולם. אחלה, תודה רבה לכולם, שיהיה המשך יום נעים, ועוד פעם מצטערים על התקלה בהתחלה, נשלח לכם את הסרטון, ושיהיה לכולם המשך יום נעים.